ערב טוב לכולם. בספרים אנחנו בעמוד סמך ג', בית סדרים מאלה לתתה ומתתה לאלה, עמוד סמך ג'. והנה בכללותה מתחלקת חוכמה זאת, חוכמת הקבלה, לבית סדרים המקבילים זה לזה ושווים זה לזה כמו בית טיפות מים, ואין הפרש ביניהם, רק שהסדר הראשון נמשך מאלה לתתה, מלמעלה למטה עד לעולם הזה, והסדר השני מתחיל מעולם הזה והולך מתתה לאלה בדיוק בכל אותם הדרכים וההרכבות שנרשמו משורשם בעת הופעתם והתגלותם מאלה לתתה. זאת אומרת כך, חוכמת הקבלה מביאה בפנינו סדר של כל המדרגות שנמשכות מהבורא ועד יצירת המערכת החומרית, הגשמית, האדם. אז חוכמת הקבלה מתארת את כל הסדרים כמו הריון, שיש סדר היווצרות התינוק, כך גם סדר היווצרות המציאות שבא מהבורא. אז הסדר השני הוא בדיוק אותו הסדר, אלא הפוך, מלמטה למעלה. כמו שזורקים לך סולם, ואחרי שאתה מבין את הסולם, אתה יכול לטפס מלמטה למעלה, בדיוק באותם שלבים שסודרו מלמעלה למטה. למשל, אדם נכנס לצבא, אז מסבירים לו את סדר ההתקדמות. אז הדרגה הבכירה ביותר זה ראש המטות הכלליים, כך יש אלופים, סגני אלופים, כולה. והאדם מטפס מלמטה למעלה. אז כך גם אנחנו צריכים לטפס בסולם הזה מלמטה למעלה, עד שאנחנו נגיע בחזרה להתחברות עם הכוח האלוקי שמהווה את כל הבריאה הזאת, שיצר אותה. לכן חשוב ללמוד את כל הדרכים וההרכבות, המסלולים והפירוטים שיש בכל המערכת הזאת, בכדי שנדע איך לטפס עליה. האדם בא לעולם בכדי לטפס במערכת הזאת. הטיפוס הוא לא טיפוס גשמי, אלא טיפוס רוחני. ככל שהאדם
מתקדם יותר מבחינה רוחנית, אז כך הוא עולה מבחינה תודעתית בסולם הזה. בגדול, הערכים הם ערכים של אהבה, כלומר, ככל שאדם מתנתק יותר מאהבת עצמו ועולה יותר באהבת זולתו, אז הוא באמת מזדקח יותר, והסימן הוא שמרגישים יותר את האלוקים. העולם הזה כמו שהוא, הוא נטול אלוקים. אף אחד לא יודע ממנו שום דבר. אז לכן, יש כמו מין זלזול בכל העניין הזה, מפני שהוא נראה כחלול. אבל הסיבה שהוא נראה כחלול זה בגלל מצבנו שלנו. בזמן שהאדם מטפס בחינה תודעתית של עצמו בסדר הזה של אהבת הזולת, אז הוא מתחיל להכיר יותר ויותר ולהרגיש ולחוות יותר ויותר את המציאות האלוקית. עד שהאדם מגיע למצב שהוא מסונכן לגמרי עם המציאות האלוקית, ונעשית אצלו טבעית ופשוטה וברורה ומובנת מאליה. אז זה שני הסדרים שיש בחוכמת הקבלה. והנה סדר האלף מכונה בשפת הקבלה סדר השתלשלות העולמות והפרצופים והספירות, לכל מקריהם, אם קבועים עם בני חלוף. בסדר הבית מכונה בשם השגות או מדרגות של נבואה ורוח הקודש. וכולנו חייבים ללמוד את הסדרים הללו, וכולנו חייבים לטפס בסדרים הללו שממטה למעלה, בכדי להגיע לייעודנו ולמטרתנו. באנו כאן לעולם בכדי לחזור הביתה, כלומר לחזור בחזרה, להתאחד עם המציאות האלוקית. וזה מיועד לכל אחד מאיתנו, שלא נחשוב שזה מיועד רק ליחידים, אלא המטרה של כל איש וכל אישה, גם אם נראים פשוטים ביותר, אין דבר כזה. ההגדרה של אדם כפשוט או כמתוחכם היא הרבה פעמים מתעתעת, כי המטרה של היהדות זה לבוא למצב של אהבת אלוקים ואדם. והרבה פעמים האנשים היותר פשוטים יותר קרובים לזה מאשר השכבה האינטליגנטית, האינטלקטואלית. שם יש הרבה ידע, אבל לפעמים שם דווקא החלק הרגשי חסום. אשר האדם
הזוכה לדבר, כלומר זוכה להרגיש ולהשיג את המציאות האלוקית, מחויב ללכת באותם המבואות והדרכים. כלומר, הסולם הזה שמשתלשל מן האינסוף ועד העולם הזה, עם הרבה מאוד עולמות וספירות, אז האדם שמטפס בסולם הזה מלמטה למעלה, צריך ללכת באותם המבואות והדרכים, ולהשיג כל פרט וכל מדרגה לאט לאט, בדיוק נכון, על פי אותם החוקים שנרשמו בהם מעת התעצלותם מאילה לתתה. ניתן לכם דוגמה. אנחנו יושבים כאן, אני מדבר אליכם את הדברים הללו, אתם שומעים. האם אני באתי רק לומר את שלי וללכת, או שאני צריך ליצור קשר נשמתי עם כל אחד ואחת מהיושבים כאן? לפי הדרך הזאת של חוכמת הקבלה, אז 24 על 7 אנחנו צריכים לעסוק בתקשורי אהבה של נשמות. אז אני שבא לדבר כאן צריך לזכור את זה, את החשיבות שלכם. לא באתי לכאן רק להגיד וללכת, אלא הרבה יותר מזה. וגם לזכור את האלוקים שמנהל אותי ואתכם, ולהתחבר אליו. וגם אתם מבחינתכם שומעים אותי, אבל גם אתם מבחינתכם צריכים לחשוב על האלוקים שמנהל את כולנו, ועל כל נשמה ונשמה שיושבת כאן, מי היא ומה היא, ואיך אנחנו מתחברים, ואיך אנחנו אוהבים. אז אני רק נותן דוגמה של כאן ועכשיו, מה רוצים מאיתנו. זה מה שרוצים מאיתנו. הזיכרון שלנו סלקטיבי לגמרי, למרות שלומדים את הדברים הללו, אבל משום מה האדם הוא שוכח לתרגל את הדברים הללו לייב, חי, בכל מצב ומצב. יכולים לעבור הרבה מצבים וימים שאדם יודע מה הדברים הללו, ואם תשאל אותו אז הוא יגיד לך, כן, אני יודע, למדתי את זה. אז אם למדתי את זה, אז למה תוך כדי דיבור שאני מדבר איתכם, אז למה אני לא זוכר את הנשמות שלכם, ולמה אני רואה רק את הפרצופים החיצוניים שלכם? התשובה היא שכחה. אומר הזוהר הקדוש, הסיטרא אחרא מתאפיין בשכחה. אנחנו אומרים בתפילות של ראש השנה, אשרי איש שלא ישכחך.
ובן אדם יתאמץ בך. בני שהמציאות של האהבה העצמית שלנו היא כל כך מרוכזת בעצמה בצורה אגוצנטרית אובססיבית, אז כשלומדים את הדברים אז אנחנו מבינים, מסכימים וגם מתלהבים הרבה פעמים. אבל אם אני אשאל את עצמי, נו עכשיו מה איתך עכשיו, או פתאום אני נזכר שבאמת אין מצב שאני לא צריך לתרגל את הדברים הללו של הטיפוס על הסולם התודעתי. אז אנחנו צריכים לתרגל את זה שוב ושוב, ולהזכיר לעצמנו את זה שוב ושוב, גם שאנחנו הולכים הביתה אחרי השיעור ונפגשים עם בני הזוג, בנות הזוג, לזכור את המימד הפנימי. כי החיצוני הוא שטחי והוא רק מעטפה, הוא לא הדבר עצמו. וגם אחר בבוקר כשהולכים לעבודה, כל אחד עם העבודה שלו, אז גם שם, במערכת החינוך, בפקידות כלשהי, משרדים, בתי ספר, גם שם צריכים לזכור שהאלוקים מלובש בכל, ולנסות לפתח פנימית אמפתיה וחיבה וקשר נשמתי שיבוא לידי ביטוי במעשה, בדיבור, במחשבה, בהרגשה. וככל שנרבה יותר בתרגול הזה, אז נגיע למצב שכבר לא נוכל לחיות בלעדיו. זה מצב טוב. אז זה מצב של אדם שהוא פנימי וחיצוני, אדם שנמצא על מסלול של שלמות, גם חיצוני וגם פנימי. כך אנחנו צריכים לחיות. הסימן לזה, מעבר למה שקורה בפנים, הסימן לזה הוא חוסר יכולת לריב. אדם כזה לא יכול לריב עם השני. זה לא שייך פשוט. זאת אומרת, לא שייך שום ניואנס של אלימות כלשהי. זה הסימן. אם אתה נמצא במצב כזה, אז זה סימן טוב. סימן שהמערכת הפנימית שלך היא בכיוון הנכון. כי עניין זה של גילוי אלוקותו יתברך אינו עניין המופיע כולו בבת אחת, כדרכי הגילוי שבדברים הגשמיים, אלא הולך ומופיע בהמשך זמן מסוים, אשר תלוי לפי זיכוכו של אותו המשיג. ככל שהאדם יותר זך, יותר חושב על הזולת וממעט להתפנק עם העניינים האישיים שלו, אז האלוקים יותר מתגלה בתודעתו. ויש אנשים
שאפילו לא למדו אלוקים. לא למדו. אבל אם הם עובדים על הנקודה הזאת של אהבת הזולת, אז האלוקים מופיע בתוכם, כמו באופן טבעי, גם אם הם לא למדו איזה לימודים של פילוסופיית היהדות או חסידות וכדומה. פסוק אומר, נשמת אדם תלמדנו. שבזמן שהנשמה מתחילה להתגלות בתודעה של האדם, אז היא מלמדת אותו את הדברים הללו, וזה נעשה אצלו כמו טבעי. כמו ששני מכרים שלא ראו אחד את השני המון שנים, חוזרים ונפגשים, וכאילו השנים לא הפרידו ביניהם, הם חוזרים ומתאחדים ונפגשים, מזהים אחד את השני, מכירים אחד את השני, עד שיתגלו אליו כל המדרגות המרובות הארוכות מראש מבחינתם שמעלה לתתה, ולהיותם מסודרים ובאים בהשגה בזה אחר זה וזה למעלה מזה, דוגמת שלבי הסולם, מכונים משום זה בשם מדרגות. שאלות. איך אפשר לראות את הנשמה היהודית שבשני? תשובה. איך אפשר לראות את הנשמה היהודית שבי? קודם צריך לשאול. האלוקית שבי, איך אני מזהה את זה? הנשמה משמעותה רצון. בזמן שהאדם מרגיש שהוא רוצה את האלוקים, בזמן שיש לאדם ייסורים וכאבים מהמערכות שקיימות פה, זה בא בכל מיני אופנים, אבל באופן כללי יש בנים ובנות שלא מקבלים סיפוק מהמערכות הקיימות. סוג של שיעמום, ריקנות, לא בבית ספר, לא בתיכון, לא בצבא, בשום מקום לא מרגישים סיפוק. יש לפעמים שהאנשים האלו בכלל נפלטים החוצה מהמערכות השונות. יש לפעמים שהם לא נפלטים, הם זורמים עם המערכות, אבל הם מרגישים בפנים חלולים לגמרי, והם כל הזמן נמצאים בסוג של חיפוש, והם לא יודעים בעצם אחרי מה הם מחפשים, מה. לא יודעים. אז זה נאמר, נשמת אדם תלמדנו. כלומר, החלק האלוקי שבאדם הוא מזוהה בחיפוש אחר האלוקים. והרבה פעמים בגלל חוסר ידע והנגשה, אז רק יש את מה שאמרתי, יש את השלילי, אבל לא מוצאים עדיין את החיובי. אז מחפשים. אנשים מחפשים. אז מתחילים ללמוד ספרי פילוסופיה. אולי עושים קורס בציור, אולי תואר ראשון בפילוסופיה, אולי נוסעים לנפאל והודו, מחפשים.
והחיפוש הזה, זה הנשמה האלוקית שבאדם. מכיוון שהאדם מחפש את האלוקים, שזה בעצם אומר שהוא מחפש את עצמו, כי המציאות, הזהות המהותית, העצמותית שלי, זה האלוקים. זה היכולת והמסוגלות והשאיפה לאהבה טהורה בלי שום אינטרס. זה האלוקים. וממילא כשהאדם נמצא בתוך זה, אז הוא לא צריך הרבה, אלא לפעמים מספיקות שניות בודדות בשביל לזהות את החיפוש הזה גם אצל השני. ויש רבדים יותר עמוקים גם, שהאנשים היותר גבוהים ומוארים יכולים לזהות, גם אם האדם שממולם עדיין לא בזה, אבל בכל אופן כל הנשמות כולם סופם להתגלות וסופם לגלות את האלוקים בתוך האדם. כל מה שאנחנו עוברים ועברנו מרגע הלידה ועד עצם היום הזה, הילדות של כולנו, הנערות, הכל הכל, כל רגע ורגע הוא נתון לנו על ידי האלוקים, כאשר המגמה של כל רגע ליצור בנו בצורה כזו או אחרת בית קיבול וחיפוש של המציאות האלוקית. אז לכן אני רוצה לומר שאנשים רוחניים כשמסתכלים על עצמם או על אחרים, אז הם רואים איך כל התרחישים, התכונות, הנטיות, הסריטות שכל אחד ואחת עוברים, זה בית קיבול שבסופו של דבר יתגלה שם האור האלוקי בעוצמה גדולה מאוד. סיכום, איך אני מזהה את הנשמה? אז קודם דיברתי על עצמי, איך אני מזהה את הנשמה שלי, וממילא אני יכול לזהות גם נשמות אצל אחרים. זה ברור? האם נשמה יהודית שונה מנשמות אחרות? בפנימיות לא. זאת אומרת, האלוקים הוא בלתי משתנה. ואותו האלוקים אור אין סוף, מאיר בעצים, בעלי חיים, ובנו ישראלים, יהודים, לא יהודים, זה אותו האלוקים.
אין שני אלוקים. מה שמשתנה זה לא האור אלא הכלים. זאת אומרת, הכלים של העץ, למרות שהאלוקים הוא זה שמזרים את כל האנרגיה בעץ, האנרגיה, האנרגיה האלוקית, החיים זה אלוקים, אבל המרקם של הכלי של העץ לא מאפשר לו לזהות שיש מישהו שמחיה אותו. הוא חי. אז אותו דבר גם אצל בני אדם. עכשיו, באופן כללי, הכלים, התכונות, הנטיות, הרצונות של האיש הישראלי או האישה, הם קשורות יותר לנטיות, לנתינה, להשפעה. מה שאין כן אומות העולם, אז הכלים שלהם קשורים יותר לקבלה. הפך הנתינה. אז לכן, לפי הסדר, קודם ישראל צריך להתקן, ואחרי זה אומות העולם. ויש שילוב. בכל ישראל יש גם אומות העולם. ובכל אומות העולם יש גם ישראל. הדברים משתלבים ונכללים אילו באילו. וזה מקל על העבודה. זה מקל על התקשורת. כיוון שגם היהודי כולל לא יהודי, וגם הלא יהודי כולל יהודי. אז זה מקל על האינטגרציה. בכל אופן, אבל הסדר הוא שמקודם צריך להיות גילוי האלוקים בנו. כבר אמרתי, הכוונה לגילוי עצמנו. לא הכוונה שהשמיים פתאום ייפתחו. אנחנו מדברים, כל מה שמדברים, מדברים על דברים טבעיים לחלוטין. טבע. שהאדם ימצא את המהות הפנימית שלו. זה נקרא גילוי האלוקים. כשאדם חווה את זה ומבין את זה, אז מקודם זה צריך להיות בנו, מטעם שהאישיות הישראלית יותר קשורה לאהבת הזולת ולנתינה, מצד הפנימיות שלה, המהות שלה. ואחרי זה, גילוי הנשמה צריך לעבור גם לאומות העולם. המציאות היא שכולנו צריכים לחזור אל האלוקים, כלומר אל עצמנו, בשלב זה או אחר, גם הלא יהודים. תפקיד הצומח הוא לשרת את האדם. הוא לא מתקן את עצמו? הוא לא יכול לתקן, אין לו אפשרות בחירה. אם אנחנו מתקנים את עצמנו, אנחנו מתקנים גם את הדומם, את הצומח ואת החי. זה תלוי בנו, איך אנחנו מתנהלים. אם אנחנו מתנהלים בצורה אגואיסטית, אז גם הדומם, הצומח והחי מקבלים חיות מועטת, נמוכה. זה הכל תלוי בנו. האדם הוא מרכז המציאות. וכל מה שיש מסביב לאדם
בא לשרת אותו ולעזור לו לתקן את עצמו. גם מה שמוגדר בתנ"ך כמלאכים, שרפים, חיות, אופנים, כל זה תכונות בתוך האדם שבאות לעזור לו לתקן את עצמו. אז כמו שיש דומם צומח חי מחוץ לאדם, כך יש דומם צומח חי בתוך האדם. וזה מכונה מלאכים. בספר הזוהר מובאים הרבה סוגים של מלאכים. כוונה להרבה סוגים של נטיות נפש, שאנחנו צריכים להשתמש בהם בכדי לקדם את עצמנו. כן. כל גלגול, כן, כל גלגול שאנחנו באים מחדש, התפקיד הוא לגלות את האלוקים שבנו. כן, יש כאן חוכמה עצומה. אדם שלא אוכל היום בגלל שהוא אכל אתמול, אז זה סימן שהוא חולה. אלא בכל יום צריך להיות רעב חדש ואכילה חדשה. כך גם ברוחניות. כל יום זה מצב חדש של נפש האדם. נכון. אז אני מקטין את זה, אני אומר שגם בגלגול אחד כל יום יש מצבים חדשים, כאשר אנחנו צריכים כל יום ויום מחדש לגלות את הרעב שלנו לאלוקים ולנסות לגלות אותו בתוך עצמנו, לתקשר איתו, לדבר איתו ולגלות אותו גם בסביבתנו. וזה התפקיד של כל גלגול, לא רק של כל אחד מאיתנו באופן פרטי, אלא גם באופן לאומי. עם ישראל בכל הגלגולים שלו, התפקיד של עם ישראל בכללות זה לגלות את האלוקים. אז יש גילוי פרטי של אלוקים, האינדיבידואלי שלי, ויש גילוי לאומי של האלוקים. בכל דור ודור, אז יש את המאבק לגלות את המציאות האלוקית מחדש לפי התנאים שמתחדשים בכל דור ודור. כן. אם אנחנו לא מסונכרנים עם המציאות האלוקית. אז מקודם הזכרתי את המילה שכחה. אז הזוהר לא מייחס את המושג שכחה למקריות. כי כאן שאנחנו לומדים רוחניות, אז אנחנו לא מדברים על שכחתי את המפתח. איפה שמתי את המשקפיים? לא על זה אנחנו מדברים. אנחנו מדברים בעצם על זה שאנחנו שוכחים את עצמנו. שזה דבר נורא והיום.
זאת אומרת, אנשים משקיעים מיליארדים בלחקור מה קורה באבק הכוכבים בין הפלנטות השונות. מיליארדים. וכל כך הרבה גברים ונשים מסרו את נפשם על הדבר הזה. אבל הדבר האלמנטרי ביותר, לפני שאני חוקר באבק הפלנטות, אז מה איתי? מי אני? ואת זה אנחנו שוכחים. וזה הדבר האלמנטרי ביותר. אנחנו נמצאים בתוך זרימה עצומה של חיים, קמים בבוקר, השעון, צריכים ללכת לעבודה, מחכים, פה, שם. אבל יש משהו קודם לכל זה. אני זורם, זורם, אבל מי אני? אבל זה חסר מאוד. כן. לא, את לא מקצינה. את אומרת בדיוק מה שקורה. אני לא חושב שהם מאושרים. כי לא שייך להיות מאושר אם אתה לא מתחבר לעצמך. זה לא, זה בלתי אפשרי. אני מאמין בהפי אנד, אבל זה לא חייב להיות בגלגול הזה. זה יכול להיות עוד הרבה גלגולים. בגלל זה שאלתי אותך, פוטוגרף, אם יכולת לראות, אנחנו אמורים לפגוש את אלה אותי, שבאתי שלך. אנחנו אמורים, אבל לא תמיד זה מתגשם, כן? זאת אומרת, ניקח לדוגמה, אני מכיר באמת אנשים, הרבה אנשים שמתנהלים בצורת חיים שלמים והם מלאים, החיים הם מלאים בעבודה. זה יכול להיות רופאים, זה יכול להיות אנשי טלוויזיה, יש להם הרבה עבודה ולא לא משעמם להם. אבל באמת הפסוק אומר, כולו כסוס שוטף במרוצתו. זאת אומרת, החיים דומים כמו סוס שהוא שוטף במרוצתו. והדבר האלמנטרי ביותר, אז הוא נשכח. וכשהחיים מתקדמים, כשאני מוסר לך רק דוח, כשהחיים מתקדמים, ואני מכיר את האנשים מקרוב, אז אני רואה שהם בעצם יוצאים מתוך החיים הללו עם סימן שאלה גדול מאוד, גדול מאוד. בגלל שכולנו שואלים למה כל זה, למה? לצבור כסף. בסדר, אז כבר הגענו למצב שיש מספיק כסף, כבר יש לי ביטוחים, כבר הדיור המוגן כבר בטוח, כאילו כבר ארגנתי לעצמי גם את המפלט לסוף החיים. אבל בשביל מה כל זה? בשביל מה? ויש כל כך הרבה אלימות וברוטליות בעולם,
שבן אדם שואל את עצמו, מה הולך פה? בסדר, אני הצלחתי לארגן כסף, אני רופא מצליח, אני הגעתי למשרה כזאת וכזאת, אבל מה הולך פה? בשביל מה כל החיים האלה? והעולם נראה שהוא צועד לאבדון. יש משגיח על העולם, אין משגיח. זאת שאלת השאלות, מה המטרה של כל הדבר הזה? או שאין מטרה? אין מטרה. מה שהצלחתי לעשות עשיתי, ואין שום מטרה. בא השביעי באוקטובר ופיצץ את כולנו פה, ואז שוב כל אחד שואל את עצמו, אז מה המטרה פה? זה סתם הכל, זה מקרי. במקרה באנו כאן לארץ ישראל ובנינו פה את מדינת ישראל, והתגלגל המקרה שאנחנו מאוימים לחלוטין, גם עזה, גם יהודה ושומרון, גם לוד, רמלה ויפו וכולי וכולי, גם בחוץ. ודיברתי עם אחותי היום, אז היא אמרה לי שהיא עשתה ויזה לצ'כוסלובקיה. כן, זאת אומרת, אם יהיה משהו בעיה, צ'כוסלובקיה. אני לא יודע שום דבר. אז אני אומר להם מה שאני אומר לעצמי. אני לא יודע לדבר בשתי שפות, לא למדתי, ובכל מקום אני אומר אותו דבר. יש כוח אלוקי אחד שהוא הטוב האמיתי, הוא זה שמלובש בתוכנו 24/7, הוא מנהל את כל החיים שלנו, הוא זה שעשה את כל הזוועות בשביעי באוקטובר, הוא מלובש בתוך לבוש שקוראים לו חמאס, אבל כמו שהוא מלובש בדומם צומח חי ומדבר, הוא מלובש גם בכל התרחישים. אנחנו צריכים להתחבר עם הדבר הזה בפנימיותינו. אז אני רק אומר ש יש לנו את התנך, זה הספר הראשון. כל זכותנו על ארץ ישראל זה בגלל התנך, אחרת מה פתאום אתם באים לפה? אחרי 2,000 שנה אתם באים לפה? בוקר טוב. 2,000 שנה לא הייתם פה, פתאום אתם באים, משתלטים פה, עושים פה נקבה. מה קרה? אז אנחנו מתבססים על התנך. בתנך כתוב עשרות פעמים שזאת ארצנו ואין לנו ארץ אחרת. אז גם בתנך כתוב עשרות רבות של פעמים שהקדוש ברוך הוא מתגלה על ידי הנביאים, והוא מוסר לנו על ידי הנביאים חד משמעי, או שאתם הולכים כאן בדרך של ואהבת לרעך כמוך, או שאני מפרק לכם את הצורה. זה מה שכתוב שם, זה מה שכתוב. אז כבר חווינו כמה וכמה חוויות. כן, בית המקדש הראשון, בית המקדש השני, נחרבו בגלל שנאת חינם.
אבל זה לא רק שבית המקדש נחרב. הגמרא מוסרת לנו שמיליונים נהרגו. זה לא רק בית המקדש. הרומאים שהיו אימפריה עולמית אז, הם מחקו אותנו פה. הם חרשו פה את כל ארץ ישראל. לא השאירו אבן על אבן. במקרה הטוב הם הגלו. אבל במקרה הפחות טוב, הגמרא אומרת שמיליונים נהרגו כאן. אז חווינו מספיק דברים. עכשיו, הנקודה היא כאן הרמטית, או שאנחנו בונים כאן מדינה ועם שבנויים על ואהבת לרעך כמוך, וצריכים לפרט את זה לפרוטות. המשפחה צריכה להיות בנויה על אהבה. ומערכת החינוך צריכה להיות בנויה על אהבה. והמערכת הכלכלית. אנחנו צריכים לעשות ריסט על כל מדינת ישראל. על כל המגזרים. גם את המגזר החרדי צריך לבנות מחדש. מה שהולך שם זה גם על הפנים. וגם הדתי-לאומי וגם החילוני. הכל שגוי. אז זה מה שהוא רוצה מאיתנו, וזה מה שאני אומר בכל מקום. לא יודע שתי שפות. אם זה לא אפשרי, אז גמרנו. אין כזה דבר לא אפשרי. אין כזה דבר. אין כזה דבר. אין. אנחנו, יש לנו את הבחירה לבנות אצל עצמנו מרקם של אהבה במעשה, לעזור אחד לשני בדיבור, להפסיק לקלל, לגדף, לדבר לשון הרע, אלא לדבר רק דיבורים של אהבה, לחשוב. רק צריך ללמוד את זה. במקום ללמוד משנה וגמרא בבתי ספר החרדים, ובמקום ללמוד על גיאוגרפיה ופיזיקה בבתי ספר החילוניים, קודם כל ללמוד את זה. נראה לי שזה יותר חשוב מהכל. אני צריך לדעת בדיוק את כל השכבות שיש בקניונים, כל השכבות מעידן המאוזוליקון, עם כל הממוטות שהסתובבו שם. זה מה שבוער לי עכשיו? או שעכשיו בוער לי ללמוד איך לחיות פה, כמו בן אדם? אז זה... לא יודע. קודם כל אני, עם המשפחה שלי, עם התלמידים שלי, קודם כל. אם זה לא אפשרי, אם זה לא אפשרי, מחקת את כל היקום, זהו. אין קרוב, לא רחוק, לא קרוב. צריכים להתחיל עם זה. וזה מה שכולנו, זה צו השעה. מה שכוחות הביטחון עושים וזה, זה הכל טוב ויפה. אבל זה לא הפתרון האמיתי לכל העסק. זה לא הבעיה האמיתית ולא הפתרון האמיתי. מה שהם עושים, הם עושים את הפעולות שהם מופקדים עליהם, וזה בסדר גמור. אבל מעבר לכל מלחמה פיזית, חייבת להיות גם מלחמה רוחנית שאנחנו ננהל אותה. מלחמת העורף נקרא לזה. מלחמה רוחנית. צריכים ללמוד את זה ולעשות את זה. אחרת, זהו. את יודעת מה זה 2000 שנה גלות? זה הרבה זמן. ובמשך 2000 שנה, כמה פוגרומים שהיו? השיא היה מה שהנאצים עשו. אבל זה לא היה הדבר היחיד. אז יש לנו את הברירה, או שאנחנו מאמינים בתנך, או שלא מאמינים.
אם אנחנו מאמינים בתנך, זה מה שכתוב שם. אז אנחנו חייבים בכוח גדול לתקן את עצמנו ולייסד אגודות ועמותות שיביאו את הדברים הפשוטים הללו. זה דברים פשוטים. זה לא איזה פיזיקה מסובכת. ואהבת לרעך כמוך. הנה, עכשיו אני מסביר לכם מה. אז זה טוב מאוד. אני סבור שגם השואלת שאלה פרטנית, הדור הצעיר עם המסכים, אני חושב שההורים ובתי הספר גם פה צריכים לעשות ריסט בדבר הזה. אנחנו צריכים לשנות הרבה דברים. יש לי שאלה אחרת. כן. כשדיברו על הילדים שלנו, אני חושבת שהם פירוד. כן. את זוכרת את הפירוד? כן. היינו פה במלחמת אחים לפני השביעי באוקטובר. היה פה כאוס רציני. ואנחנו חוזרים לזה. חוזרים, כן. כן. זה השפה השונה השאלה היא, למה הקדוש ברוך הוא לא עשה שהריסטארט הזה יהיה קל? שבכלל לא היינו צריכים ריסטארט. שהעניינים היו מתנהלים... כן? כן? התשובה היא כזאת. יש בכל אטום כאן שני כוחות, בורא ונברא. הבורא זה כוח נתינה, כוח אהבה, והנברא זה כוח קבלה ואהבה עצמית. עכשיו, הבורא ברא את כל הבריאה הזאת בכדי להשפיע לנו תענוג, בכדי שנקבל תענוג. אז זה הנברא. אבל הבורא נתן כאן עוד מטרה אחת, זה שהנברא יתחבר עם הבורא. כלומר שהנברא יגלה גם את כוח הנתינה והמסוגלות לאהבה. עכשיו, אז יש בנו שני כוחות. הכוח של הקבלה והכוח של הנתינה. הכוח של הקבלה הוא מגולה, והכוח של הנתינה הוא נסתר, בדיוק כמו שהאלוקים נסתר. האלוקים רוצה שאנחנו נבחר בכוח הנתינה, שאנחנו נרצה אותו. זאת אומרת, הוא יכול לברוא כאן רובוטים מתוכנתים וכולם טובים, הוא לא רצה אבל לבנות כאן רובוטים. ראית את הסרט כן הקוקייה? ראית או לא? נראה לך.
אני לא יכול לזכור, לא יכול לשכוח את הסרט הזה. One flew over the cuckoo's nest. אז מה רואים שם? זה מין משל כזה. מנסים להפוך אנשים לרובוטים. זה מוסד לחולי נפש. והממסד שם מנסה להפוך אותם ליצורים ממוסגרים, מרובעים. והאלוקים רצה שאנחנו נבחר. גם זה לטובתנו. זאת אומרת, אנחנו עם הילדים שלנו, אנחנו רוצים שהילדים ילכו בדרך הטוב, אבל אנחנו לא היינו רוצים שאנחנו נכניס להם איזה כרטסת או איזה משהו כזה מאחורה, ושם או עם איזה כדורים נכריח אותם לדרך מסוימת, אלא היינו רוצים שהם ילמדו ויבחרו ובכוחות עצמם ילכו בדרך הטוב. אנחנו נמצאים מאחורה, משגיחים עליהם, אבל אנחנו רוצים שהם יבחרו ושהם יתפתחו, לא שאנחנו נעשה מהם סוג של רובוטים. אז אנחנו צריכים לממש את הבחירה שלנו. על זה אנחנו מדברים כאן, לממש את הבחירה. המציאות היא מציאות שלדעתי חלק גדול מאוד מעם ישראל הוא בעניין הזה, הוא כן בעניין, חלק גדול, אני לא יודע להגיד אחוזים, אבל חלק גדול מאוד מעם ישראל הוא בעניין. יש אנשים שהם בעניין בצורה מפורשת, ויש אנשים שאם רק קצת תדבר אז הם אומרים כן, אני איתך. אבל עדיין ההתפתחות החיצונית היא לא שם, ואנחנו צריכים לעשות את הדבר עם עצמנו, וזה בעיקר מה שאנחנו צריכים לפעול, שעל ידי זה גם נקרין לסביבתנו ונשנה את הסביבה שלנו. המגמה היא לשנות את עצמנו ואז את הסביבה. כן. ואני רואה את זה בעקביות, אני יכול לראות את זה דרך החסידות, כן?
אני מכיר טוב את חסידות חב"ד, עברתי שם דרך שם כמו שצריך, כן? ודרך חתונת החסידית, לא יודע. כל חסידות נפרדת. אני רואה בעל הסולם נפרד, כן? כל פעם רואה את מה שנקרא פה, ולא מצליחים להתחבר אפילו של בעל הסולם, כן? אני מכיר עוד יותר דברים, כן? כאילו, אני אגיד, יש סיפור עם הספרים של בעל הסולם, עם רבה, שאתה מכיר את זה, שהם לקחו את הספרים, אני נסע לאנגליה, היה בדיון או משהו כזה, ולא, בסוף היה במעלות משפטים. זאת דבר היה גם עם כל הספרות של האדמו, של החב"ד, כן? לא מצליחים להתקבל, צריך להגיע לבית דין תחתון ששם אנחנו יודעים איך הדברים ששם בנו מקור לעשות לקבל, ולא מצליחים. לא מצליחים, כלומר, אני לא מצליח, חברה לא מצליחה, כאילו, כבר שיש התקרבות, שיש רצון, יש התפקקות, כאילו מאותו זרם, כן? איך רב בני ברוך, ברכת השבת, לא מצליחים להתחבר. הבנים נפחים כאילו, אוקיי, כל אחד מרזיק בשלו, כן? ממש, כאילו, אני ממש רואה את זה. כאילו, מנסה לחבר, אפילו גם עכשיו אני חושב על דרך של חיבור, לא מצליחים. כאילו, אתה רואה את זה דרך כל החסידויות, דרך האדמו"ר. השאלה ברורה. התשובה מתחלקת לשתיים. הוא שואל למה... כן, יותר מדי מידע. כן. השאלה היא פשוטה. למה כל אלו שהולכים בדרך בעל הסולם, שמדברים על ואהבת לרעך כמוך, לא מצליחים להתחבר ביניהם? זו השאלה. שאלה פשוטה ביותר. התשובה היא שהשקר שולט גם עלינו. תשובה פשוטה ביותר. השקר והאגואיסטיות שולטת גם עלינו. רציתי לומר שתי נקודות כאן. נקודה אחת זה שיש גישות שונות והבנות שונות. זה לגיטימי. זה תמיד יהיה וזה תמיד חייב להיות. כי כל אדם בנוי אחרת. וממילא תמיד תהיינה הבנות וגישות שונות בכל עניין. כל עניין. וזה לגיטימי. דרך הקודש היא שהמוח התעניין במצב בריאותו של הלב. והלב גם התעניין מה קורה עם הכליות. כי לכולם צריך להיות אותו אינטרס של קיום האדם. ולא שהמוח יגיד, אותי לא מעניין ממצב הכליות, אם המצב שלי הוא בסדר, מספיק לי. הדרך הקודש היא שכל אחד ואחד יתעניין במצב של האחרים, מתוך הידיעה שבכולם יש אמת. ולכבד כל אחד ואחד, ולהאזין לכל אחד ואחד, לשמוע איזה מסר יש לישות האינדיבידואלית הזאת לתת. זה מה שהיה צריך להיות בדרך הקודש. כלומר, שתי נקודות. נקודה אחת, ההבדלים לגיטימיים. נקודה שנייה, הניתוק לא לגיטימי. חוסר כבוד הדדי לא לגיטימי. אז אני אומר, מכיוון זה שאנחנו מדברים על ואהבת לרעך כמוך, זה עוד לא אומר שאנחנו שם. אז כולנו אגואיסטים. וכל אחד חושב שרק אצלו נמצאת האמת. ולכן אין כבוד הדדי אחד לשני. זו השאלה וזו התשובה. פשוט מאוד. אני יכול קצת להרחיב את זה? לא, להרחיב לא כדאי. לא, עכשיו נתחיל עם הרבש,
ואם זה, מה אני צריך את זה? מה? נכון. נכון. ייאוש זה דבר מאוד מאוד זמין בימינו. אז אם את רוצה, בבקשה. יש הרבה הרבה מיני מרקטים או סופר מרקטים שאת יכולה לקנות ייאוש. אין בעיה. יש הבדלי מחירים, אבל אפשר לקנות בשפע גדול. אני רק נזכר פתאום שיש אמרה שהסנדלר הולך יחף. למה הסנדלר הולך יחף? מה הסיבה? מה הסיבה שהוא הולך יחף? שכח את עצמו, את אומרת. יש בדיחה שמסתובבת בעולם החרדי, שאת הברסלב מדברים הרבה על שמחה, רוקדים על גגות של מכוניות וכו'. אז אומרים, אם אתה רואה בן אדם בדיכאון, זה ברסלב. אם אתה רואה אנשים ששונאים אחד את השני, זה אשלג. הבדיחה הזאת מסתובבת. טוב? את גם רצית לשאול משהו? כן, זה, חשבתי על זה בימים האחרונים, שאילן רמון, זיכרונו לברכה, מסר את חייו על מה? על אבק כוכבים. כן, אז מה השאלה? אני שואל שאם לא כל תחום בעולם, אתה מאוד מעביר, אתה לא מביא אותם נכון, אבל קודם כל אתה צריך להגיע לאלוקים שבך. ואז, אם אתה חי את האלוקים שבך, אז כל תחום שתגיע, באמת תמצא שם חיבור עם עצמך. זה נכון. אבל להתעסק רק עם הדבר הזה, ואתה לא יודע מי אתה,